טוב, זה היה מערכון, The Machine Who Goes, Da Vinci, Pink. הנושא הבא, אנחנו יורדים קצת לאספקטים טכניים של הכירורגיה הדחופה, קונטרוברסיה נצחית. משום מה נוצר איזה רושם שהטראומטולוגים הם תמיד הצד השני של הספקטרום המינימל אינבייזיב. זה לא ככה צריך להיות. ואני באמת, ביקשנו את הלפרוסקופיסטים המובילים בארץ, פרופסור רייסמן, דוקטור סול, דוקטור מטר, דוקטור סוסמליאן ודוקטור אסליה, בבקשה. צהריים טובים לכולם, מקווה שלא נשמע יותר מדי נחרות בסשן הזה אחרי ארוחת צהריים, זה תמיד בעיה. האמת היא שאני התלבטתי איך לבצע את זה בצורה קצת יותר מעניינת, וחשבתי שבמקום לעשות איזושהי הרצאה פרונטלית על up to date, מה עושים בפרפורטד אלצר או בפרפורטד אפנדיקס, חשבתי שאנחנו ניגע בכמה שאלות. אני מאוד מבקש שתשתמשו בשלטים, יש פה את אנשי החברה ואנחנו גם נראה בצורה גרפית מה כולם חושבים על איזה נושא, ואנחנו גם נרצה לדעת מה עושים אצלכם ומה אתם חושבים שצריך לעשות, שזה לא תמיד בדיוק אותו דבר. זה יהיה מעניין לראות. ובנוסף, ביקשתי מחברי הפאנל הנכבדים שמוכרים לכם היטב להביא גם כמה סרטי וידאו קצרים, רק לראות איך זה נראה בשטח מכל מיני תחומים, סיבוכים אחרי ניתוחים, פרפורטד אלצר, חסימות מעיים וכך הלאה. אז קודם כל, אולי באמת בשביל ההתחלה, בואו נראה מה הקהל חושב לגבי לפרוסקופיה בסטאפ של surgical emergencies. האם יש לזה בכלל מקום? האם אין לזה מקום בכלל? במקרים מועטים נבחרים או ברוב המקרים? אז אם יש לכם את השלטים, אז אני מבקש להצביע, ואנחנו נעשה שאלה חוזרת בסוף הסשן ונראה אם אנחנו הצלחנו לשנות את דעתכם. אז בסדר? יפה. אני לא רואה את זה פה אבל. אז לנו אין את זה. אוקיי. הבנתי. אין, זה לא מופיע פה. זה חבל, כדאי שאנחנו גם נראה את זה. אוקיי. בסדר, אתם תסדרו לנו את זה? יפה. בסדר גמור. ועכשיו רצינו לדעת כל אחד מכם מה קורה אצלו בבית. האם לא מבצעים בכלל הפרוסקופיות במצבי חירום כירורגיים? האם מעט או האם הרבה? אז בואו נצביע ונראה מה קורה אצלנו בבית. יש מצב לראות את זה פה? את ה... אוקיי. יפה. טוב, אז אנחנו רואים שזה באמת... אנחנו לא רואים את זה פה, חברים. אז אני רואה שבאמת המצב הוא די דומה מבחינת מה אתם חושבים ומה באמת עושים. רבות דובר וסופר ופורסם על מה הטכניקה הכי בטוחה ביצירה של פנאום או פריטונאום, ובסטאפ של ניתוח דחוף זה בוודאי בעל חשיבות יתרה. אז השאלה היא, האם בהנחה שאנחנו כן עושים לפרוסקופיה למצב חירום כירורגי, האם עדיף לעשות תמיד open technique, מה שנקרא חסן technique, האם אפשר תמיד להסתפק במחט ורז, או לעשות איזושהי גישה סלקטיבית לפי הממצאים, לפי המקרה, ואז להחליט לגבי הטכניקה. אז מה אתם חושבים? אוקיי, אז מה, אני לא רואה את זה מכאן, מה? הבנתי, אוקיי, בסדר גמור. אולי ניתן רגע לחברי הפאנל להביע דעה בנושא. הטכניקה של יצירת
פנאומו-פריטונאום, האם היא חשובה, האם חשוב לעשות את זה בצורה מסוימת, דוקטור בגלייפטר? זה תלוי במקרה. אחד המצבים שבהם יכול להיות סיכון גבוה בוורס הוא כאשר יש מצבים של מעי תפוח. הדוגמה הקלאסית היא אנשים שעושים לפרוסקופיות לבקעים כלואים, לבקעים ונטרליים כלואים, לחסימות מעיים סתם, ואז הסיכון בכניסה פתוחה הוא יותר גדול. בדרך כלל במצבים האלה אנחנו נבחר בגישה, לפחות אני והצוות שלי נבחר בגישה פתוחה, זאת אומרת לשים, זה לא חייב להיות חסן, אבל בגישה שהיא עם direct vision, ובדרך כלל רחוק ככל שאתה יכול מהאזור שאתה חושש שיהיה פגיע. בשאר המקרים, כמו בפרפורציות של מעי, בדלפים, או בדברים מהסוג הזה, אני חושב שכניסה במחט ורס היא מספיק בטוחה, יש לזה גם מספיק דאטה. יתר חברי הפאנל מסכימים? מישהו רוצה להוסיף? אוקיי, אז בואו נעבור עכשיו לחלק מהנושאים היותר שכיחים שאנחנו פוגשים במסגרת הכירורגיה הדחופה. והדבר הראשון זה חסימת מעיים על רקע הידבקויות. דבר די שכיח בכירורגיה ואנחנו חשופים אליו כל יום. וכמובן, ברגע שהחלטנו שלחולה מגיע ניתוח כי הוא נכשל בטיפול השמרני, האם אתם חושבים שאין שום מקום לגישה לפרוסקופית, האם במיעוט המקרים או האם במרבית המקרים? כמובן שאנחנו פה מדברים על ספקטרום רחב של מצבים, אבל בכל זאת ככה משהו כללי. אז אני מבקש שבאמת תצביעו, ובאותה הזדמנות, דוקטור אסליה, מה אתה חושב? הגישה לחסימת מעיים על רקע הידבקויות. אוקיי, אז אנחנו רואים רק מבחינת התוצאות שאף אחד לא חושב שאין לזה מקום, או מעט מאוד חושבים שאין לזה מקום בכלל. אנחנו לא צריכים להגיד לדעתי אף פעם, מה שנקרא, never say never, ולא תמיד ולא בכל מקרה. זה תלוי בשיקול הדעת ובניסיון של הכירורג. אם מדובר, אני אישית בוררת אותם חולים שהם לא צועקים מדי מבחינה קלינית, זאת אומרת אין להם בטן פריטוניאלית או שיש להם קיפוח הימודינמי, אין להם בטן תפוחה מדי, או חולים שעברו מספר לפרוטומיות קודמות. אני אישית חושב שהמקום הלפרוסקופיה בקבוצות האלה הוא מעט אם בכלל. בחולים שהבטנים שלהם לא תפוחות מאוד, חולים עם חסימה שהיא לא מסתדרת אולי, אבל הם לא תפוחים מאוד, שעברו ניתוחים באגן, אפנדקטומיה קודמת, קוליסיסטקטומיה קודמת, שאין להם הרבה ניתוחי בטן קודמים, אני חושב שיש שם את המקום להתחיל בלפרוסקופיה, וזה על סמך כמובן שיקול הדעת שלך והניסיון הקודם שלך. כפי שאמר נחום לפני כן, תמיד אופן טקניק בחולים האלה, ותמיד להתרחק מהצלקות הקודמות בכניסה לבטן, וצריך שוב להפעיל שיקול דעת. אם אתה רואה מעי תפוח מדי שהמניפולציה שלו בלפרוסקופיה, בכלים הלפרוסקופיים, היא מדי טראומטית, או שיש יותר מדי מעי תפוח ואנחנו לא יכולים להגיע לפתולוגיה, יותר מדי הידבקויות שזה לוקח זמן וההתעסקות עם המעי היא קצת טראומטית, אז צריך להפוך לגישה הפתוחה הקונבנציונלית. טוב, יש פה בקהל גם דור צעיר של מתמחים או מומחים צעירים. מה הטיפים שלכם לגבי התעסקות עם מעי מאוד רחב, היפרמי, דופן מאוד עדינה ודקה, ואנחנו עכשיו מחטטים בתוך הבטן הזאת עם המכשירים על הפרוסקופים? איך אנחנו נמנעים מפגיעה יטרוגנית, מאנטרוטומיות וכך הלאה? דוקטור סוסמליאן, אם יש לך כמה טיפים לקהל. קיבית את זה, תלחץ עוד פעם. זהו. אחד מהדברים החשובים פה זה לנסות קודם כל להתייחס למצב של החולה.
האם המצב של החולה הוא מאפשר באופן כללית להתחיל בלפרוסקופיה, לנפח את הבטן, וזה לא יכול לדרדר את המצב הכללית שלו. דבר שני, אני תמיד מנסה להיכנס בצורת inverse needle, ובאזור שדי בטוח לעשות טילט של החולה, טרנדלמבור או פאולר, כדי להזיז את המעי ולנסות להיכנס בצורה עיוורת. ודבר נוסף, פעמית אני מתחיל להזיז את המעי בחלק הדיסטלי לפרוקסימלי, כדי לא לגעת במעי שהוא נפוח, פריך ויכול לעשות פרפורציה. כן, דוקטור סול. אפשר להוסיף שני דברים. אחד זה להשתמש הרבה מאוד בתנוחה של החולה בשביל להזיז מעי מצד לצד ולא לנסות, ואני משתדל כמעט אף פעם לא להחזיק את המעי עם המכשירים, אלא לנסות להזיז אותו עם הצד הארוך של המכשיר, להשתמש במכשיר יותר בתור רטרקטור מאשר בתור גרספר. המכשירים שאנחנו עובדים איתם, בעיקר החמישה מילימטר, פשוט בגלל המבנה שלהם, המכשיר עצמו יוצר הרבה מאוד לחץ על שטח מאוד קטן בקצה של המכשיר. זה כמו להחזיק מעי עם פינצטה מאוד קטנה, ובשביל להחזיק מעי שלא יחליק צריך להפעיל עליו הרבה מאוד כוח בשטח מאוד קטן, וזה יכול לגרום הרבה מאוד נזק למעי. לכן אני משתמש הרבה פעמים במכשיר יותר בתור, במכשירים יותר בתור רטרקטור, ופעמים אפילו מכניס לתוך הבטן רטרקטור לפרוסקופי בשביל להזיז מעי מצד לצד עד שאני מצליח לזהות נקודת מעבר. ואז בנקודה עצמה אנחנו עובדים בזהירות עם הקצוות של המכשירים. כן, דוקטור מגלב. לא, אני חושב שאין מה להוסיף, כבר מצינו את הקטע הזה, זה מכשירים הטראומטיים. פשוט להיכנס בווריס במקום רחוק מהצלקת, מאזור הניתוח, איפה שאתה מצפה, ולא לתפוס מים, לצוות אותו. מעבר לזה... דוקטור גלייטר? כן, ההנדלינג של מעי הוא מאוד מאוד חשוב, והטראומות שיכולות להיות במהלך של ניתוח כזה של חסימת מעיים זה אנטרוטומיות, ממשיכות, מתפיסות על מעי מורחב וסובל. ואנשים שהולכים להתחיל, או לפי התוצאות כאן, רובכם עושים כירורגיה לפרוסקופית דחופה, ואני מניח חלק גדול מזה זה חסימות מעיים. אבל לאנשים שנכנסים עכשיו לעסק, מתמחים בשנים האחרונות וזה, או מומחים צעירים, הדבר הזה, התחושה הזאת של כמה כוח אני צריך להפעיל על מעי ואיזה תנועות אני צריך לעשות ביד בשביל להריץ מעי בלי לפגוע בו, הוא דבר נרכש. ואני לא חושב שהוא צריך להירחש בלילה בזמן שעושים חסימת מעי. אין ספק שאנשים שעושים יותר כירורגיה לפרוסקופית של מערכת העיכול אלקטיבית, גסטריק בייפסים, קולונים לפרוסקופיים, כל מיני פרוצדורות שמחייבות אותך לנייד מעי ולהריץ מעי, רוכשים את התחושה הזאת, את ה... אנחנו, אין לנו, לשמחתנו, רובוט, אז יש לנו עדיין תחושה הפטית בידיים, ואנחנו יודעים לרכוש את התחושה הזאת. לקפוץ ולעשות את הניתוחי מעי הראשונים שלך, הנדלינג של מעי לפרוסקופי, דווקא על מעי תפוח, לא נראה לי רעיון חכם. טוב, תודה רבה. אני חושב שבאמת אחד הנקודות החשובות זה גם הצורה שאנחנו מתעסקים עם המעי, אבל מה שדוקטור סוסמליאן אמר, שאנחנו נלך קודם כל למעי שהוא בקולאפס מעבר לטרנזישן זון ונלך רטרוגרדית. אני חושב שזה הדבר העיקרי פה, ואז אתה מתעסק עם מעי שהוא לא תפוח ומגיע לטרנזישן זון. אנחנו נעבור לאיזה קליפ קצר, זה חולה עם חסימת מעיים, אתם רואים את ה-CT ואת הצילום בטן ריק, הרבה לולאות מעי דק מורחבות. ואני מוכרח להגיד שאני תמיד נכנס בשיטה פתוחה גם במקרים אלקטיביים של כסמרה, אני ככה התרגלתי, אבל אני לא חושב שזה באמת קריטי. אנחנו רואים פה את הלולאות הרחבות, אבל אנחנו רואים פה את האיליוצק הלבל ואת הטרמינל איליום שהוא בקולאפס. ואנחנו מתחילים משם בדיוק כמו שהוסבר והולכים רטרוגרדית, ואתם רואים שאנחנו תופסים את המזו ולא את המעי עצמו, ועכשיו אנחנו פתאום רואים פה את המקל דיוורטיקולום הענק הזה שהיה עם בנד כזה, קוראים לזה היום פלו מזנטריק בנד, שהוא זה שבעצם גרם לחסימה של האילום הפרוקסימלי. כל הדבר הזה שכב על לולאה, אנחנו רואים פה את הטרנזישן זון, זה מעי בקולאפס וזה למטה מעי רחב, וזה בעצם הבנד שחסם אותו. ועכשיו אנחנו רואים שזה באמת המקום, וקצת משחררים את המעי הרחב, ואתם רואים איך שזה נפתח,
ובצורה כזאת פתרנו את הבעיה המכנית של החסימה. עכשיו כמובן במקרה הזה של מקל אנחנו נבצע קריטה שלו, אבל אני חושב שזה כבר די סטנדרטי, אנחנו משתמשים בסטייפלר, ואני חושב שהבנו את הרעיון. הייתי מבקש עכשיו מדוקטור מטר להראות עוד איזשהו קליפ קטן. אני יכול להפעיל אותו ואתה תסביר? בסדר, כן, זה מדובר בחולה שהוא אחרי אפנדקטומי, יש לנו מספר רב של חולים מהסוג הזה. מה שאתם רואים גם אותו דבר, זה קטע קצר שמתחילים ממש מהצקום ומוצאים את הבנד, בדיוק עכשיו מוצאים אותו. אז מאוד חשוב מעבר להנדלינג, גם שחותכים אותו, לא להפעיל אנרגיה שם כמובן, זה כולנו יודעים. אז פשוט מתקרבים לבנד הזה שם, זה בנד שבא מהגדם של האפנדקס לבסיס של המזו. זה ככה כמה שניות כנראה, ואז ברגע שפותחים אותו וזה נגמר הניתוח, הניתוח מתבצע בשלושה חורים של 5 מילימטר, אנחנו לא נכנסים באופן טכניק אף פעם היום, אנחנו נכנסים תמיד מתחת לקשת הצלעות או בשמאל או בימין, במקרה הזה איפה שאנחנו מצפים שהחסימה היא בעצם בבטן ימנית תחתונה לפי צולמי רנטגן, היסטוריה קלינית וכולי, אז נכנסים בלפט היפוקונדריום מתחת לקשת הצלעות. זה מאוד סייף, ועוד שנייה אחת, תכף נתחיל מזה, ובזה בעצם נגמר הסיפור של החולה הזה. שבאופן טכניק שנכנסים, אז יש בעיות עם האופן טכניק, הוכח שזה לא פחות אפשרות של פגיעה במעיים, החתך הוא תמיד יותר גדול, אתה חייב להיכנס 10 מילימטר עם חסון טרוקר, כן או לא, לחשב את מה שנקרא המורבידיטי בטווח הארוך, גם כן של הרניות בחתכים כאלה גדולים. נכון שאין ספרות על זה שתגיד באיזה אחוזים בדיוק, אבל אין ספק ש... זאת אומרת, היום אנחנו הרבה מאוד שנים שמשתמשים בוורז, בכל מצב כמעט, אנחנו לא משתמשים בחסון, ומעולם לא היינו בעיות עם זה. מה לגבי... תודה. נעבור לנושא של חסימת מעי גס, שזה סרט אחר, כמובן עם הבחנה מבדלת וגורמים אחרים. מה אתם חושבים לגבי הגישה לפרוסקופית בחולה שמגיע עם large bowel obstruction? אם אתם יכולים להצביע. טוב, אז אנחנו רואים ש... מה שרובכם חושבים שיש לזה מקום רק במיעוט המקרים, וחלק מעט, חלק קטן חושב שברוב המקרים לא ניתן לבצע לפרוסקופיה בחסימת מעי גס. הפאנל רוצה להתייחס? אני חושב שזה לא שלא ניתן, אני חושב שלא צריך, צריך לשים לחולים על סטנט ולנתח אותם אלקטיבית. טוב, אני לא אמרתי מה גורם לחסימת מעי גס. כמובן שאנחנו תמיד בקונוטציה של גידול חוסם, ואז החולה, זה נכון מה שדוקטור סול מציין, שהיום הגסטרואנטרולוגים יכולים לעזור לנו בסטנטינג ולהכין את החולה ולנתח אותו בצורה אלקטיבית. תמיד יש את האופציה, גם תלוי במיקום של הגידול ובמצב החולה, לעשות extended colectomy עם השקה ללא הכנה, וכמובן לאור מצב החולה, למשל אם החולה מטסטטי, אז אנחנו ודאי נסתפק רק בסטומה, ואני חושב שסטומה זה אחד הניתוחים היותר קלים ומתאימים לביצוע בצורה לפרוסקופית. מה לגבי האקספלורטורי, האקוויוולנט של אקספלורטורי לפרוטומי בחולים שיש להם פריטוניטיס מסיבה לא ידועה? האם יש מקום לאקספלורטורי לפרוסקופי? האם חבל על הזמן, החולה במילא יש לו פריטוניטיס, אז נעשה לו לפרוטומיה? אז מה אתם חושבים? האם יש לזה, אין לזה מקום בכלל? האם זה מתאים רק למיעוט המקרים או למרבית המקרים? בבקשה להצביע, ואולי ניתן באמת לפאנל גם להגיד את דברו. דוקטור ביג לייטר. אני חושב שככל שסימן השאלה גדול יותר, יש יותר מקום ללפרוסקופיה.
ולכן אם יש לך באמת מצב כזה, וזה תלוי, גבר, אישה וגיל, בכל גיל ובכל מין יש את ההבחנה המבדלת שלו לפריטוניטיס ממקור לא ברור, אבל תמיד ההבחנה, בדרך כלל ההבחנה המבדלת כוללת פתולוגיות ביותר מרבי האחד. וזה נכון, אנחנו יכולים לפתוח from coast to coast ולהתחיל לחפש ולראות ובסוף לגמור עם סיפור של פריימרי פריטוניטיס בגיל הנכון ואצל המין הנכון ולהצטער על החתך. לכן אני חושב שזה, אם יש באמת סופר סופר אינדיקציה בפריטוניטיס חריפה שהיא לא טראומה וכו', זה באמת במקרים האלה, כשאני לא יודע מה אני הולך לחפש, ואז אתה באמת עם הסקופ אתה יכול למזער את הנזק שלך מחתך. אז לא צריך לשכנע, אתם משוכנעים, נחום אתה לא רואה את זה, אבל מעל ל-50% מהאנשים חושבים שבאמת ברוב המקרים כדאי לעשות אקספלורטורי לפרוסקופי ולראות מה גורם לפריטוניטיס. כמובן שלפי הממצאים כל אחד יצטרך להחליט האם הוא ממשיך בלפרוטומיה או פותר את הבעיה בלפרוסקופיה. צריך לזכור שיש טווח מאוד רחב של מקרים. זה נכון שהיום בעידן ה-CT אין כל כך הרבה מקרים של פריטוניטיס of unknown origin, אבל לפעמים יש את זה. אני לא יודע אם יש פה כירורגי ילדים, אבל אני חושב שילדים זה אחת האינדיקציות גם מאוד מאוד מתאימות. אני חושב שילד קטן, במקום לעשות לו CT scan, אני חושב שעדיף לעשות לו לפרוסקופיה הבחנתית ולראות מה קורה אצלו בבטן. אם יש משהו לפאנליסטים להוסיף? אז נעבור לאחד הנושאים גם כן שכיחים בפרקטיקה שלנו, וזה הנושא של perforated ulcer. מה הקהל חושב לגבי המקום של הפרוסקופיה במקרים של perforated ulcer? אם אפשר להצביע. אולי נשאל גם את הפאנליסטים. דוקטור אסליה, מה אתה חושב? אני אגיד לך מה עניתי. Majority of selected cases. אני חושב שהיום זה הפך להיות לכל הפרוסקופיסט ממוצע או כירורג ממוצע, בתנאי שהוא שולט בתפירה אנדוסקופית, בעיניי זה ה-standard of care לחולים האלה. אפשר לזהות, לשטוף, לתפור יפה, ואין צורך יותר בלפרוטומיות במצבים האלה. גם כך אנחנו לא עושים היום כירורגיה דפיניטיבית למחלת קיב, גם באופן כללי. אז אם רק בשביל לתפור את החור הזה ולעשות אומנטופקסיה, זה קלאסי בשביל התערבות אנדוסקופית. רק אני רוצה להוסיף משהו שלא נגענו בו כל כך, בנושא של פריטוניטיסים למנהם וכך הלאה. אנחנו מדברים, צריך להיות ברור שאנחנו מדברים על חולים שהם לא בספטיק שוק, שהם לא בקומפרומייס המודינמי. ולמרות שכי אתה, לפעמים אתה משתמש בשינוי תנוחות, בקצת אנטי-טרנדלנבורג ובחולים האלה, שהם הם קצת בהייפובולמיה, אתה גורם להם, מנפח את הבטן, יש כאלה שיגיבו לא יפה, אז צריך לדאוג להכין אותם כראוי, מבחינת נוזלים, ותמיד אפשר להתחיל בלפרוסקופיה ולנסות לעבוד, לנפח את הבטן ולראות איך הם מגיבים מבחינה המודינמית. לרוב עם הסבילות זה מאוד יפה. עוד נקודה שהיה חשש במהלך השנים שחולים עם פריטוניטיס שאולי ניפוח הבטן עלול לגרום להחמרה במצב הבקטרמיה או הספטיסמיה, זה לא הוכח לא בעבודות מעבדה בחיות ניסוי ולא מהניסיון הקליני שלנו, כך שהחשש הזה הוא, אין לו שום ביסוס, אז לא צריך לפחד מלנפח בטן בחולים עם פריטוניטיס. דוקטור סול, קודם כל לגבי קיב, לעומת הדברים האחרים שדיברנו עליהם, יש דאטה. זאת אומרת, יש עבודות מסודרות לגמרי שמראות שיש יתרון לניתוחים לפרוסקופים על לפרוטומיה כטיפול perforated ulcer. יש יותר מעבודה אחת אפילו. זאת אומרת, פה אני לא חושב שכל אחד יכול להגיע, להביע דעתו, אבל יש מספיק דאטה בשביל גם שמי שחושב ההפך, שיגידו לו שהוא טועה. זה מאוד פשוט. עכשיו לגבי, דרך אגב, הטבלה פה מראה שרוב כן, הקהל שלנו, קרוב ל-80% מסכימים אולי להגיד עוד משהו קצת יותר קיצוני. סך הכל, אני לא חושב שיש היום דבר כזה כירורגיה לפרוסקופית. לפרוסקופיה זה כלי בידיים של כירורגים כלליים, וכל אחד בוחר בתחום התעסקות, אין שום תחום התעסקות חוץ מכירורגיה שד וכירורגיה של התיירואיד
שאין בו שימוש לכירורגיה לפרוסקופית, ואני חושב שמי שלא יודע להשתמש בכירורגיה לפרוסקופית הוא כמו כירורג שיש לו יד אחת פחות, או שאומר אני לא משתמש במחזיק מחט, אני משתמש רק בפינצטה ודיאטרמיה. זה כלי. עכשיו, את המיומנות אתה רוכש בכלי הזה, אתה משתמש בתחום שבו אתה מתמחה. אם אתה כירורג קולורקטלי, אז אתה עושה קולונים לפרוסקופיים. אם אתה כירורג הפטוביליארי, אז אתה עושה כירורגיה הפטוביליארית לפרוסקופית. ואם אתה כירורגיה עושה אמרג'נסי סרג'רי, אז אתה משתמש בכלי הזה כשאתה יכול להשתמש בו וכשזה הגיוני להשתמש בו. האם כולנו מסכימים פה בקהל, יש פה גם קצת אנשים מהדור היותר ותיק, שהעידן של וגוטומי פילורופלסטי עבר מן העולם, וכל מה שצריך לעשות לחולים זה אומנטופקסיה, כמו שאנחנו עושים בדרך כלל בלאפ. שום דבר, never say never. אני אומר ברוב המקרים, כן? פעם היה, כשאנחנו שנינו היינו מתמחים, נכון? אז לימדו אותנו שבחולה צעיר אתה צריך לתת לו ניתוח רציני, כמו וגוטומי פילורופלסטי, ואם זה סקינה בת 80, תעשה לה אומנטופקסיה. ככה פעם לימדו. אז אנחנו כבר שכחנו מהווגוטומי פילורופלסטי, ואנחנו עושים רק אומנטופקסי, ואני רק רוצה לשאול אם יש פה מישהו שחושב שאולי אנחנו הקדמנו קצת את ה... אז אני פה מפעיל סרט של דוקטור מטר, אתה תוכל להדריך כן, אותנו? זה חולה שיש לו סיפור מעניין דווקא. הוא היה מאושפז איזה שבועיים שלוש לפני כן באחת המחלקות הפנימיות, ובררו אותו, פשוט בררו את כל הלב שלו מאלף עד תא ולא מצאו שום דבר, והשתחרר הביתה בריא. אצלנו נהוג להגיע תמיד מוקדם בבוקר, בשש בבוקר, מסוימתו במיון הגיע בחמש ושבע דקות. עכשיו מה שאתם רואים שם על יד הכיס מרה, זה כנראה היה איזה אימפרונטה של פנטרטד אלסר שהוא חדר לו לקיבה, שבהתחלה ראינו את זה שם ולא כל כך הבנו מה יש שם, יש קרע שם על יד הכיס מרה, מה קורה שם, עד שפשוט ככה זה. וזה היה פרפורטד אלסר שהוא עשה את זה שלושה שבועות לפני, וזה היה ככה מחוסה, ובשלוש ארבע בבוקר פרץ החוצה. אז נכנס לו לניתוח, מה שאתם רואים שם, מה זה ממש חור גדול. אז התנאים בשביל להיכנס לזה בלפרוסקופ, זה פתח די גדול וכאילו בין מרחאות לא פשוט לסגור אותו, אבל מה שבעצם התנאים, מה שהזכיר דוקטור אסלי, אתה צריך להיות מסוגל גם לתפור בתנאים קשים, וגם צריך לשים לב, זה כמו בכל פריטוניטיס, לחפש את כל הבטן, ותכף תראו באגן למטה יש פיברין, מלא פיברין, וזה אתה צריך לשטוף את כל הבטן, והיום יש אפשרות ממש להגיע לכל מקום בלפרוסקופ ואז לשטוף הכל. ומה שהיינו עושים בכירורגיה פתוחה, להכניס ידיים בין פיתולי המים ולפרק אותם, זה דבר שהוא מאוד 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 חשוב. אם לא, אם אתה משאיר איזה כיס בין פיתולי המים ואתה יוצא, אז התוצאה תהיה שאתה משאיר איזשהו אבסס בבטן. אז זה פה האמנטופקסי, זה שלושה חורים של 5 מילימטר, החולה הלך הבית אחרי 10 ימים. יפה. אז אני מניח שהתשובה לשאלה הזאת היא דומה למה שאתם חושבים שצריך לעשות, אלא אם נראה הפתעה, אם אתם יכולים להצביע, מה אתם עושים בפרקטיקה שלכם בפרפורטד דואודנל אלצר? יש תוצאות? אוקיי. יפה. אנחנו רואים שיש בכל זאת קרוב ל-80% חשוב שצריך לעשות, ומשהו כמו 60% עושים. זאת אומרת, עדיין יש פער של כ-20% בין מה שחושבים למה שעושים, שזה בסדר. מה לגבי פרפורטד דיוורטיקוליטיס? גם מצב שהוא לא מאוד נדיר בפרקטיקה שלנו. זה כמובן חולים אחרים, חלקם גם יותר מבוגרים. השכיחות של ספסיס במצב הזה היא בוודאי יותר גדולה מאשר בפרפורטד דואודנל אלצר. אז מה אתם חושבים שצריך לעשות? האם יש מקום בכלל, אין טעם לעשות לפרוסקופיה במיעוט המקרים, במרבית המקרים? בבקשה להצביע.
ואולי נשאל גם את חברי הפאנל. דוקטור סוסמליאן, מה אתה חושב? אני חושב שיש מקום לעשות לפרוסקופיה בכל המקרים האלה. אפשר לעשות... בכל המקרים האלה? בכל המקרים. אפשר לעשות אלמן, אפשר לשטוף את הבטן כמו שצריך, ולעשות קולוסטומיה בסופו של דבר, או אם מישהו יש לו יותר יכולת אפילו לעשות השקה ראשונית בלי הכנת מי. מה שאנחנו רואים מבחינת ההצבעה זה ש-50% מהקהל חושב שזה טוב רק במיעוט המקרים, וכרבע מהקהל חושב שזה ברוב המקרים. בסך הכל אנחנו מגיעים לשלושת רבעי, שזה בעצם אומר גם שרוב האנשים חושבים שיש מקום ללפרוסקופיה בפרפורטד דיוורטיקוליטיס. דוקטור סולד, אתה רוצה להוסיף משהו בעניין הזה? אני מסכים. אני חושב שאנחנו רואים היום פחות חולים שאי אפשר לנהל אותם בעזרת ניקוז מלורי ואנטיביוטיקה. יש פחות חולים מאשר אני זוכר לפני כמה שנים שאי אפשר לנהל אותם לקראת ניתוח אלקטיבי עם ניקוז, אבל עדיין אני חושב שיש לזה מקום. אני חושב בכלל שאין מה להפסיד מלנסות, זאת אומרת צריך להיכנס למיינדסט שאתה מוכן להסתכל פעם אחת, ואפילו בשביל לתרגל, בפעמים הראשונות להכניס סקופ ואחרי זה לפתוח, ולאט לאט אני חושב שתהיה יותר ויותר מקרים, תתגבר עליהם בטכניקה שהיא מינימלי אינבייזיב, והחולה יכול להרוויח מזה. אני שמח שהעלית מספר נקודות, כי כפי שאני מניח שכולם מעודכנים בספרות, אנחנו רואים בשנים האחרונות יותר דיווחים על הפרוסקופיק מנג'מנט של פרפורטד דיוורטיקוליטיס, וגם מנג'מנט של פרי דיוורטיקולר אבסס, שבעצם על הפרוסקופיה כל מה שהיא אמורה לעשות זה רק לנקז טוב את האבסס הזה, במקום לסמוך על הרדיולוגים שיעשו את זה, ולאו דווקא מחייב ממש קריטה והרטמן, אלא רק ניקוז של האבסס. ובאמת השאלה הבאה, האם אתם חושבים שאפשר לעשות לפרוסקופיה רק בשביל לנקז אבסס, אפשרות 2, או שבהחלט אפשר בסטאפ כזה לעשות גם טיפול מלא כמו הרטמן? ובסוגריים צריך לציין שיש גם ספרות על זה שאפשר לעשות קריטה והשקה ראשונית גם בפרפורטד דיוורטיקוליטיס, משהו שלפחות כשאנחנו היינו מתמחים חשבנו שזה לא מתקבל על הדעת. אז אם אפשר להצביע מה אתם חושבים, ואולי באמת נשאל דוקטור מטר. שקות נכונות יכולות להיות פה, זאת אומרת נעשה זה גם בבקשה. בשביל זה. לא שמעתי. לא, מה שאני אומר ששתי התשובות הן נכונות פה. Okay. לדעתי אתה לא יכול לבחור או אחד או שניים. לא, אמרתי אפשרות אחת זה רק לניקוז אבסס, ואפשרות שנייה זה או ניקוז אבסס או רסקציה בשני המקרים. אז באמת יש פה פחות או יותר חצי חצי. דוקטור ביג לייפטר, אתה רוצה להוסיף משהו מבחינת הגישה? כן, א', הייתה צריכה להיות כאן אפשרות או בתור תת סעיף של 2 או בתור סעיף 3, שזה אבסס דריינג' ואיליאוסטומי. זאת אומרת, ודריינג' פרוסיג'ר כלשהו, שלטעמי זה איליאוסטומי. עכשיו, זה שיש פרסומים ויש עבודות ויש אנשים שעשו רזקציות לפרוסקופיות עם אנסטומוזה ראשונית בדיוורטיקוליטיס, אז זה בסדר. זאת אומרת, יש גם דיווחים על כל מיני ניתוחים אחרים, אני יודע, כמו וויפלים, שיותר ויותר אנשים עושים לפרוסקופי. אז מה? זה שזה ניתן לעשות את זה? בוודאי שזה ניתן לעשות את זה טכנית. אם אתה מספיק מיומן ואם עשית מספיק, וגם אם אתה בן אדם מאוד מאוד מוכשר מבחינה טכנית. אני חושב שהמסר שצריך לצאת מכאן זה לכירורגים הכלליים, לאנשים, למחלקות החדשות שהן מחלקות לרפואה דחופה, או לכירורגים החדשים שהם כירורגים של רפואה דחופה שהם לא בהכרח על הפרוסקופיסט הכי מיומן. ואז אני חושב שהמסר שצריך לצאת מכאן זה שכן, שאם האובג'קטיב שלך בניתוח הוא לעשות ניקוז והטיה, אז בוודאי ובוודאי שלפרוסקופיה היא מכשיר מצוין גם בידיים של בן אדם שהוא לא כירורג קולורקטלי לפרוסקופי. וכל שאר הדברים הם דברים שאני הייתי ממליץ מאוד מאוד מהאנשים להימנע מזה, אלא אם כן יש להם איזה ניסיון אדיר בדברים האלה, משום שהניתוחים האלה, מהניסיון שלי, ואני עשיתי לא מעט כירורגיה קולורקטלית לפרוסקופית,
הם הניתוחים הכי קשים שיש. זה פי מיליון יותר קשה לעשות רזקציה בדיוורטיקוליטיס, בדיוורטיקוליטיס חצי קרה, אני לא מדבר על דיוורטיקוליטיס חמה, מאשר לעשות רזקציה ואנסטומוזה בקרצינומה, גדולה ככל שתהיה. אז אני אומר, חבר'ה, בוא נלך רגוע, נעשה לפרוסקופיה, וכמעט כל אחד שיש לו מיומנות מעל קצת בסיסית בלפרוסקופיה, יכול לעשות, להוציא לאוסטומי בלפרוסקופי ולעשות ניקוז ודרנג'. לעשות רזקציות בדחוף, אני הייתי מאוד מאוד מהסיס. אז בהמשך לדברים של דוקטור ביגלייפטר, דוקטור מטר, עוד פעם יש פה קליפ של פרפורטד דיוורטיקוליטיס. כן, אני פשוט רוצה להגיד מה הניסיון שלנו, אני מסכים עם נחם ב-100%, אתה צריך לעשות סלקציה של החולים, וכמה שיש לך יותר ניסיון אתה מקבל בין מרכאות יותר אומץ ועושה יותר. אנחנו בשנה, שנתיים האחרונות, 5 מקרים בעצם עם אקוט דיוורטיקוליטיס, ש3 מהם עשינו רק ניקוז ודרנים, 2 מהם הלכו בסדר, השלישי, זאת אומרת, אחד מבין 3 שעשינו רק דרנג', היינו צריכים להיכנס כעבור שבוע ימים, בגלל שכמובן זה דלף, היה כנראה חור גדול וזה, ואז היינו צריכים לעשות בשיטה פתוחה. נכנסנו, עשינו קריטה והרטמן, אחד מבין 3. בשני מקרים, וזה אחד מהם, שהערכה שהחור הוא גדול בזמן הניתוח הראשון, וזה לא היה מספיק סף להשאיר אותו שם, היה גם הצבע שלו, כמו שאתם רואים, החלק העליון שם של הסיגמה, זה לא פשוט, פשוט מספיק שקטים רק לעשות איזשהו דרנג' ואליוסטומי, ואז עשינו הרטמן. יש בעצם מה שאתם רואים במקרה הזה, ועוד מקרה אחד. בסך הכל יש לנו איזשהו ניסיון עם 5 מקרים, כמובן ככה בוחרים אותם באיזי. מבין 3 מקרים שעשינו איזושהי דיוויאציה, בשניים מהם ידענו מראש שזה מדובר באקוט דיוורטיקוליטיס, שזה לא היה ניתן לניקוז מלעורי, והיינו צריכים להיכנס לניתוח אם לא הסתדרו קלינית. באחד מהם בכלל נכנסנו שם לאיזה אפנדקטומי, ואז מצאנו שמדובר באקוט דיוורטיקוליטיס, אז עשינו שטיפות ודרנג' ויצאנו, והוא היה בסדר. תודה רבה. תחי, עוד הערה קטנה. זה שיש לנו טכניקה לפרוסקופית, זה לא צריך לשנות לנו את מערכת השיקולים במה נבחר, באיזו אסטרטגיה כירורגית אנחנו נבחר. זאת אומרת, זה אותה מערכת שיקולים צריכה לשמש אותנו בין אם אנחנו נכנסים בפתוח או בלפרוסקופיה, ולפרוסקופיה לא משנה מערכת שיקולים מבחינת רק לנקז ולהטות או לכרות, לעשות השקה ראשונית, לעשות השקה מאוחרת, זה לא אמור לשנות לנו. מה שכן, ככל שיש יותר ניסיון בכירורגיה קולורקטלית, וככל שיש יותר ניסיון גם במצבים הדחופים האלה בלפרוסקופיה, אתה מעיז יותר ואתה מסוגל לעשות את מה שאתה רוצה בכירורגיה לפרוסקופית. לכן צריך פשוט להתנסות. טוב, אנחנו צריכים להתקדם כי אנחנו, זמננו אוזל. אז רק ככה מעניין לדעת מה אתם עושים באקיוט אפנדיסייטיס, לפרוסקופיק, בכלל לא, מיינוריטי, מג'וריטי. מה הפרקטיס שלכם באקיוט אפנדיסייטיס? אחרי זה נשים עוד שאלה, האם הציוד הוא בחינם, מה הייתם עושים? אוקיי, אז אני רואה שברוב המקרים הקהל פה כן מבצע לפרוסקופיק אפנדקטומי. מה לגבי פרפורטד? היו הרבה דיבורים, מאמרים לפה ולפה, אם כן בטוח לעשות לאפ בפרפורטד אפנדיסייטיס או לא. מה אתם חושבים? האם יש פרפורטד אפנדיסייטיס, האם אפשר לעשות לפרוסקופיה, האם אי אפשר, או גישה סלקטיבית? אוקיי, אז מעל ל-50% חושבים שאפשר לעשות. אני חושב שרוב הפאנליסטים, כולל אני, חושבים שבאמת אין שום בעיה לעשות לאפ אפנדקטומי גם אם יש פרפורציה. אני חושב שאפילו מבחינת פריטוני הלבש והשטיפה בחלל הבטן, סובפרני, סובפטי, באגן, כל הדברים האלה בלפרוסקופיה הרבה יותר קלים ויעילים. לגבי טראומה, לפני שאנחנו עוברים לנושא האחרון שזה סיבוכים,
רק מתוך עניין, אם יש לנו פנטרייטינג לור צ'סט טראומה, מה אתם חושבים התפקיד של לפרוסקופיה? כן, לא, לעתים סלקטיביות. אתה מדבר על דקירת סכין. אנחנו מדברים על לור צ'סט, שיש כמובן חשד גם לפגיעה בחלל הבטן. דקירת סכין. אוקיי, אז אנחנו רואים, כן, אנחנו מדברים על פנטרייטינג לור צ'סט טראומה, סכין, רסיס, קליה, you name it. אוקיי, אז באמת מעל ל-50% חושבים שכדאי לעשות את זה. טוב, סטאב וונד בבטן, אני מניח שסינגל סטאב וונד זה בוודאי גם משהו, אבל אנחנו קצת ממהרים, אז אנחנו נמשיך. אמרג'נסי דיאגנוסטיק לפרוסקופי בסטאפ של ICU, כשאנחנו אף פעם לא יודעים אם יש איזה קטסטרופה בטנית או לא, החולה לא יביא ל-CT, ואנחנו צריכים לשקול מה הצעד ההבחנתי הבא שאנחנו נעשה. האם אתם חושבים שאין מקום לבדסייד לפרוסקופי? האם יש מקום רק לעתים רחוקות? או ברוב המקרים של חולים שהם לא יבילים ויש חשד לקטסטרופה בטנית, ניתן לבצע את זה? אם אפשר להצביע ונראה מה רובכם חושבים. אוקיי, אז בין כאלה שחושבים שאין לזה מקום וכקרוב ל-50% חושבים שבמיעוט המקרים, אם אפשר ממש בקצרה, כן. לא, תראה, יש מצבים שהחולה מקבל איזה 10 איווקים, יש חולים שצריכים להיות מונשמים על נייט, בדיוק, וכל מיני דברים ש... אבל השאלה היא, מה יש להם? האם יש להם איזה אנטריק איסקמיה אחרי קורנרי בייפס? האם יש להם פרפורציה? האם יש להם בעיה אחרת? ואתה צריך להחליט, כי אם החולה הולך ומדרדר, אז אולי צריך לנתח אותו, למרות מצבו הקשה. מצד שני, אתה לא רוצה לנתח חולה, רק בשביל למצוא שהבעיה העיקרית שלו היא ספסיס ממקור ריאתי ולא קשור לבטן. אז אנחנו מדי פעם נקראים לחולים כאלה, ובאמת אני חושב שלפרוסקופיה הבחנתית בהחלט ניתנת לביצוע בדסייד, והיא בכל זאת הרבה פעמים כלי הבחנתי די טוב. אבל אני רוצה באמת לעבור לנושא שהוא גם שייך לכל הנושא של אמרג'נסי סרג'רי, וזה סיבוכים אחרי הניתוחים שאנחנו עושים. אז נכון שפה כולנו מאוד מאוד מוכשרים ואין לנו סיבוכים, תמיד זה של מישהו אחר, אבל בכל זאת לפעמים אנחנו צריכים לטפל בחולים. אז הנושא הראשון שאני רוצה שנתייחס אליו זה סיבוכים לניתוחים בריאטריים. האם אתם חושבים שלפרוסקופיה במצב כזה, האם אין לה מקום בכלל, מיעוט המקרים או מרבית המקרים? אם אפשר להצביע, ומיד אני אתן לדוקטור ביגלייפטר. יפה, אז רוב הקהל חושב שיש לזה מקום, ונעבור פה לתיאור קצר. נחום, בבקשה. אז הנושא הזה, אני רואה בו חשיבות אדירה, משום שעושים את הניתוחים האלה יותר ויותר במדינת ישראל. ישנן מחלקות כירורגיות, כמו המחלקה שלי, שהניתוחים האלה, הניתוחים הבריאטריים, הם יותר נפוצים מניתוחי בקע וכיס מרה גם יחד בימים אלה, וחשוב שהדברים האלה, כל כירורג כללי או כירורג של רפואה דחופה או דברים מהסוג הזה, יכיר וידע. אז המקרה הראשון שאני רוצה להציג זה מקרה של גברת שירדה יפה במשקל שנה לאחר גסטריק בייפס, מעשנת כבדה, שהגיעה לחדר מיון עם כאבים אפיגסטריים קשים שהחלו כ-12 שעות טרם קבלתה. הסיטי הזה מדבר בעד עצמו. אתם רואים כאן בועות של אוויר חופשי שנמצאות ליד הפאוץ' הקיבתי. הדברים הלבנים האלה זה לא חומר ניגוד, זה פסים של בדיוק של הסטייפלר. עכשיו אצלי זה לא רץ,
דוד? חכה. מצוין, תודה. זהו, זה מה שרואים בכניסה לבטן, וזה לא שונה מפרפורציות אחרות. והדבר החשוב, שחשוב מאוד שכולנו, כולל אנשים שהם לא כירורגים בריאטריים, יבינו, זה לתת את החשיבות שיש לאנטומיה. איזה ניתוח בריאטרי נעשה? איזה אנסטומוזה נעשתה? מה האנטומיה המדויקת? אם אפשר להשיג נתונים, אז חשוב מאוד להשיג את הנתונים האלה. האם האנסטומוזה נעשתה רטרוגסטרית, רטרוקולית, אנטה? עכשיו, מה שאנחנו רואים במצב הזה, שאנחנו מנפחים את אחרי שעשינו הפרדה וניקזנו פה וניקזנו שם, ולא מצאנו שום דבר. לא מצאנו את החור, לצערנו הרב. ואחרי שניפחנו, וזה מה שראינו בדקה הקודמת, ניפחנו עם מים, ראיתם את הפאוץ' הקדמי מתנפח, הבנו שהפרפורציה היא אחורית, לצערנו הרב, ואמרנו, טוב, בסדר, בוא נלך אחורה. וללכת אחורה זה אומר, הנה, לעשות מה שאנחנו עשינו כאן, להפריד את הפאוץ' ולנסות לחפש את החור. ובסופו של דבר אין הרבה הפתעות. אנחנו כמעט ולא משתמשים בצבע כחול בדברים כאלה, אלא בלית ברירה, כמו כאן, כשלא מצאנו את החור אחרי שניפחנו עם מים, כי צבע כחול יכול ללכלך הכל, ואנחנו מועלים אותו בהרבה מאוד מים. ומה שאתם רואים כאן זה פרפורציה אחורית באנסטומוזה, זה החלק של המעי, והפתרון הוא נורא פשוט. צריך לתפור את זה. וכאן אני חוזר למה שאמרו קודמיי ומה שאמר הסליה, ושחשוב מאוד, אם אתה רוצה להיות, לטפל במקרה חירום בלפרוסקופיה, כדאי שיהיו לך מיומנויות תפירה ושתרגיש עם זה חופשי לחלוטין, בדיוק כמו בכירורגיה פתוחה. זה מצחיק להגיד את זה, כי כמו שתבוא ותגיד לכירורג, כשמתעשה בכירורגיה פתוחה, תשמע, אתה צריך לתפור. כן, אתה צריך לתפור גם בלפרוסקופיה. בסופו של דבר, לדימום שאנחנו לא משתלטים עליו בשום אופן אחר, אז אנחנו תופרים, ולפרפורציה אנחנו תופרים, ובחסימות מעיים, אתם תראו את זה בסרט הבא, אנחנו תופרים, וחייבים להיות לנו מיומנויות תפירה טובות מאוד בשביל לטפל בדברים האלה. זה, החלק הזה זה המעי הדק, שם נמצאת הגדם של הקיבה, אנחנו משאירים נקז, וסך הכל החולה הזאת הייתה בסדר. הייחוד בדבר הזה, לעומת הפרפורציות שהראינו של הדואודן על אלסר, זה חייבים להכיר את האנטומיה, חייבים להכיר את הניתוח, חייבים לדעת איזה לולאה הולכת לאן, ואם אנחנו עוד יכולים לקבל אינפורמציה, זה יעזור לנו מאוד. אוקיי. כן, האמרג'נסי השני שקורה אחרי רואין וואי גסטריק בייפס הוא חסימות מעיים, וחסימות מעיים בדרך כלל בגלל אינטרנל הרניה. אתם רואים את זה כאן, שימו לב לקטע הדבוק הזה שנראה לכאורה לא קשור, ומסתכלים ורואים ויש כאן לולאה תפוחה, ואנחנו לפי העקרונות משתדלים לא לגעת בלולאה תפוחה, אבל הרבה פעמים זה בלתי אפשרי, אי אפשר ללכת כאן. בסופו של דבר אתה צריך לחלץ את האינטרנל הרניה, זה לא בנד שאתה גוזר בתנועת מספריים אחת ושלום על ישראל. אז כל הדברים היפים שאמרנו, אנחנו לא נוגעים במעי התפוח, לא, אנחנו כן נוגעים במעי התפוח, אבל עושים את זה בעדינות ומנסים. ואז אנחנו רואים שאנחנו טועים. הלולאה הזאת שאנחנו מושכים מהצד ההוא, זאת לא הלולאה הזאת בכלל. בלגן. וכשיש בלגן, העצה שלי, תלכו למקום בטוח. תדעו מאיפה אתם מתחילים. ואם הולכים למעלה לגסטרוג'ג'ונוסטומי שנמצאת מתחת לכבד, אתם רואים כאן מתחת לכבד נמצאת הגסטרוג'ג'ונוסטומי, זאת נקודה ידועה. אתה יודע, זאת הלולאה האלימנטרית שלך, לולאת הרוא, ואם אתה תעקוב אחריה, אז בסופו של דבר אתה תגיע למקום ואתה תדע מי הוא מה, מה נכנס לתוך הבלגן. עכשיו, מה שאתם רואים כאן זה אחרי שחילקנו, אתם זוכרים את ההידבקות, אני חסכתי לכם את זה פשוט, אז מעבר לחור במזו הגדול שאתם תכף תראו כאן,
וזה מה שקורה אצל האנשים האלה אחרי שהם יורדים במשקל. אתם רואים את ה-SMA שלהם, ואתם רואים את כל הרטרופריטונאים, אין להם טיפת שומן, וגם השומן שלהם במזו מדלדל בצורה קיצונית, ולתוך החור הזה נכנסת לולאה. אנחנו אפרופו לא נוהגים לתפור את החורים במזו. העולם הבריאטרי מתחלק לשניים. הנה אתם רואים כאן עוד פעם את היופי של הרטרופריטונאום אצל אישה שעברה אירוע גסטריק בייפס מוצלח. זאת האנסטומוזה, זאת הלולאה הביליופנקריאטית, סליחה, זאת הלולאה הביליופנקריאטית, כאן המכנסיים שלנו, שזה הסייטוסייט שעשינו, והחלק הזה, אם אתם עוקבים אחרי הקרסר שלי, הוא ה-common channel. כאן אנחנו פשוט מסתכלים מהצד השני לאחר שחילצנו את הלולאה. ושוב, הפתרון הזה הוא פשוט תפירה. עכשיו, התפירות האלה, גם במקום הזה וגם במקרה הקודם, הן תפירות לא פשוטות. זה לא בא בזוויות הנכונות, זה לא בא, מעבר לזה שזה לא בא בשעות הנכונות. וצריך לפתח מיומנויות תפירה טובות בשביל זה. המנטור שלי בכירורגיה לפרוסקופית, בכירורגיה בריאטרית, זה ראול רוזנטל, ופעם שהייתי אצלו בשנת 2005, הוא אמר לי, תשמע, יש את הכינוס של וקסנר, ואני הולך לתת שם הרצאה על טיפול לפרוסקופי בסיבוכים של ניתוחים קולורקטליים. ואמרתי לו, בשמה, מה לך ולזה, מה לך ולקולורקטל, אתה פורגט. הוא אמר, תעזוב, תבוא, תשמע. והלכתי, והיה אחלה מלון בווסטון, ומה שראול עשה זה הוא נתן הרצאה של רבע שעה עם הדגמות איך תופרים. זה נכון, זה היה ב-2005 או ב-2006, אבל הוא לא דיבר מילה אחת על קולורקטל. הוא הראה לאנשים איך לתפור, והוא עודד אותם מאוד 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 לקנות ב-50 דולר או משהו כזה בוקס טריינר ולהתאמן בתפירה. כי כמו שאמרתי, כשמשהו מדמם לך אתה צריך לתפור, כשמשהו נקרא לך אתה צריך לתפור, כשיש לך חור במזו אתה צריך לתפור. כל השאר זה עקרונות כירורגיים נורא פשוטים, וזה מה שאנחנו עושים כאן. אנחנו תופרים ב... good old חוטי משי לא נספגים את החור שלא תפרנו בעוונותינו שנה קודם כשעשינו את ה-RU&Y. טוב, תודה רבה לנחום.